פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לפני כמה שנים הוזמנתי להרצאה באזור המפותח של הרצליה. בדרך התקשר המארגן ועדכן שמדובר באנשים מדושני עונג שקנו את החוכמה שלהם בכסף, ומאוד כדאי שאתכונן כי אי אפשר לסובב אותם. ואיך קונים חוכמה בכסף? שאלתי אותו. פשוט, אמר לי האיש, אנשים עשירים דומים לאנשים חכמים בגלל שלשניהם מקשיבים. לחכמים, הוא אמר, מקשיבים בגלל שהם חכמים, ולעשירים מקשיבים גם אם הם לא חכמים בגלל שיש להם כסף. ובגלל שמקשיבים להם, הם חושבים שהם חכמים, ולכן יש להם המון שאלות, שנאמר, כי בצל החוכמה, בצל הכסף. טוב, אמרתי לו, אני עם פסוקים לא יכול להתווכח. כשהגעתי, ישבו בסלון כ-30 איש, והזכוכית הענקית שמאחוריי אפשרה לכל המשתתפים לראות את היחטות שעגנו רק כמה מטרים מהחלון. אחרי כמה מילות נימוס התחלתי בהרצאה, והודעתי שאני מבקש לעסוק בשאלה איך ליהנות מהחיים, ואז מישהו הרים את היד. אפשר שאלה? בטח, אמרתי. אני רגיל ששואלים, אבל על מה שאמרתי, ועוד לא אמרתי כלום. על מה ממה שלא אמרתי תרצה לשאול? על הנושא, אמר לי האיש בלי למצמץ. אפשר לשאול איפה אתה גר? אני גר בבני ברק, אמרתי לו, אבל מה זה קשור? ואז האיש חייך חיוך של מנצחים. בדיוק בגלל זה שאלתי. אתה לא חושב שזה קצת יומרני? מגיע בן אדם מהעיר הכי ענייה בארץ, ועל רקע היחטות שמאחוריו, הוא מספר לאנשים שמשתייכים לעשירון העליון, שהוא הולך ללמד אותם איך ליהנות מהחיים. לא קצת יומרני? אתה לא חושב אולי שכדאי שתחליף נושא? אתה צודק לגמרי, אמרתי לו, אבל רק בעובדות. אין לי ספק שמבחינה כלכלית, המצב של האנשים שיושבים כאן טוב הרבה יותר מהמצב הכלכלי של רוב תושבי העיר בני ברק, אבל בזה מסתכם ההבדל. כל השאר בצד של בני ברק, וזה מדעי. מדוח שפרסמה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה עולה שבני ברק היא העיר עם תוחלת החיים הגבוהה ביותר בישראל, ושאחוז התושבים בה שהצהירו שהם שבעי רצון מהחיים, משאיר מאחור את תושבי העיר שבה אנחנו מדברים כעת, וכך גם במדד הבריאות. מצד שני, בני ברק מובילה גם בשני תחומים נוספים. היא גם העיר הענייה ביותר בישראל, כמו שאמרת, וגם הצפופה ביותר. נשמע לך הגיוני? איך יכול להיות שהתושבים בעיר הכי ענייה והכי צפופה בישראל, הם גם הכי מאושרים וגם מאריכים ימים? אז אם הם היו טיפשים, עוד היה אפשר להסביר את זה. אבל זה לא סוד שבני ברק מובילה גם באנשים שמבלים הכי הרבה זמן מול ספרים, וזה אומר שטיפשים הם לא. אז עד שתמצא הסבר לתופעה, אולי בכל זאת כדאי שנמשיך עם הנושא שנקבע. בסדר, אמר לי האיש, אבל איך אתה מסביר את זה? לך יש תשובה? בטח, אמרתי לו. במשך אלפי שנים עסקו הפילוסופים בשאלה כיצד הנפש משפיעה על הגוף. כלומר, איך הסובייקטיבי משפיע על האובייקטיבי, ואיך הרוחני משפיע על החומרי. נו, ומה הם מצאו? שאל אותי האיש. אז זהו, אמרתי לו, שעד היום הם לא בדיוק מצאו תשובה, ולכן חלק מהם החליט שהכל חומר ולכן אין שאלה. חלק קבע שהכל רוח ולכן אין שאלה, וחלק בכלל לא החליט כי הוא טען שזה לא משפיע ולכן אין שאלה. היהדות לעומתם טוענת כבר אלפי שנים שיש שאלה, ושהנפש משפיעה על הגוף, אבל יש גם תשובה. היהדות קבעה מזמן שהנפש משפיעה על הגוף, שהרוחניות משפיעה על הגשמיות, וזה כתוב בפרשת השבוע, בסוף פרשת השבוע הקודמת ובפרשת השבוע הנוכחית. בסוף פרשת שמיני, אחרי שהתורה מונה את בעלי החיים הטמאים שאסורים באכילה, היא כותבת שמי שאוכל אותם, זה אוטם לו את הלב לרוחניות. וזה כדי ללמד שהגשמיות משפיעה על הרוחניות. בפרשת תזריע, פרשת השבוע, כשהיא עוסקת בדיני נגעים שבאים על האדם, היא קובעת שהרוחניות משפיעה על הגשמיות, שנאמר, אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת או בערת, והיה בעור בשרו לנגע צרעת, והוא בא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. שאלת את עצמך למה מצורע הולך לכהן ולא לרופא? כי הוא היה אצל הרופא, והרופא עמד חסר אונים מול התופעה, ואז הוא הולך לכהן, כי הרופא הסביר לו
שהתופעה הפיזיולוגית ממנה הוא סובל, היא כנראה תוצאה של משהו רוחני, כמו שכתב הרופא המפורסם כל כך, רבי משה בן מימון עליו השלום. זה השינוי שקראתו התורה צרעת, כותב הרמב"ם, אינו ממנהגו של עולם, אלא אות ופלא היה בישראל, כדי להזהירן מלשון הרע. שהמספר לשון הרע, אם עמד ברשעו, משתנה אורו ויצטרע, ויהיה מובדל ומפורסם לבדו עד שלא יתעסק בשיחת רשעים, שהיא הליצנות ולשון הרע. בדברים האלה הרמב"ם מסביר שצרעת היא תוצאה של לשון הרע, שתופעות פיזיולוגיות הן תוצאה של מצב רוחני. לכן המצורע נדרש ללכת לכהן, כי הכהן הוא אדם שאין לו נכסים משל עצמו, ולכן הדבר היחיד שהוא מבין בו זו רוחניות, וידוע שמחלה מרפא מי שמבין בסיבה שגרמה לה. אלא שכאן עולה שאלה חדשה. הרמב"ם הרי כתב שהיום אין צרעת, אלא רק בעבר. אז אם היום אין צרעת, למה התורה כל כך מעריכה בדיני הנגעים? איזו תועלת אפשר להפיק מהם? והתשובה פשוטה. כדי ללמד למה למרות הצפיפות והעוני, בני ברק בכל זאת מובילה במדד תוחלת החיים והאושר. בפרשה הזאת ושלפניה, התורה מלמדת שאם מה שאוכלים משפיע על הנפש, ואם מה שאומרים משפיע על הגוף, המפתח לאושר לא נמצא במה שיש לנו, אלא במי שאנחנו, במה שאנחנו חושבים ומרגישים. לכן נכתבה פרשת הנגעים לדורות, כדי להזכיר לנו שאם הראש בריא, גם הגוף יהיה כזה. שאם מה שאנחנו אומרים משפיע על הגוף, בטח שהוא משפיע על הנפש, ושאם זה נכון, האושר לא נמדד לפי מה שיש לנו בכיס או ביחטות שנמצאות מאחוריי, אלא במה שיש לנו בראש. והכי חשוב, כדי ללמד שאם זה נכון, לא רק שתושבי בני ברק הענייה יכולים להרצות בפני תושבי הרצליה השירה על איך ליהנות מהחיים בלי להוריד את הראש, אלא שאין ראוי מהם. השאלה היחידה שאנחנו בכל זאת צריכים לשאול את עצמנו היא, לא מה אנחנו צריכים כדי להיות מאושרים, אלא על מה אנחנו מוכנים לוותר כדי להרגיש כך, ויש לי הוכחה. במשך אלפי שנים, עם ישראל היה ללא מדינה, ללא רכוש, ללא עתיד בטוח, וגם בלי זכויות אדם בסיסיות. בברלין למשל, כשיהודי נכנס בשערי העיר במאה ה-18, היה עליו לשלם מס בהמות. וזה אומר הכל. מה שבכל זאת מעניין הוא שלמרות שלא היה להם כלום, אין עם בהיסטוריה שמסמל את האופטימיות והתקווה יותר מעם ישראל. למה? כי למרות שלא היה להם כסף בכיס, היה להם בראש תורה. וכשיש תורה בראש, יש אמונה בלב. וכשיש אמונה בלב, יש רוחניות בראש. וכשיש רוחניות בראש, זה כבר משפיע על החומריות. וכשזה משפיע, מאושרים גם אם אין לך כסף, וגם אם נורא צפוף לך. לכן, מי שרוצה להיות עשיר, צריך להחליט איפה הוא רוצה לגור. בהרצליה או בבני ברק. בהרצליה שמבטיחה אושר גשמי, או בבני ברק שבגלל הרוחניות, חוץ מאושר גשמי, מבטיחה את הכל. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.